מיכה רחמן, שהוא פעיל בכוח לעובדים, ביקש ממני לבוא לדבר בהדלקת מסורות של יש גבול. ואני התלבטתי. התלבטתי לא כי אני חושב שהאירוע הזה לא צודק, ולא כי אני לא מסכים עם 99.9% ממה שאנשים אומרים פה. התלבטתי כי כוח לעובדים הוא לא עמותה קטנה. כוח לעובדים הוא תנועה פוליטית. הוא תנועה מעמדית, הוא תנועה של עשרות אלפי עובדים, יהודים, ערבים פלסטינים ממזרח ירושלים, אנשים שגרים במעלה אדומים ועובדים עם פלסטינים במזרח ירושלים כשותפים באותה חברה, אנשים שמנהלים את המרד הכי אפור שיש, אבל הכי מהותי שיש. אני, שנמצא פה, מיוצג אותם, לטוב ולרע. התלבטתי ואמרתי שאני אגיע בכל זאת. כי המאבק המעמדי צריך להיות מכוון אל האמת. והאמת היא שיש פה דיכוי, והאמת היא שהחברה הזאת היא רחוקה, מרחק ענק, מלהיות חברה שיש בה צדק, ויש 5 דקות מפה מיליונים שחיים תחת כיבוש באופן מתמיד, ומי שנמצא עכשיו בהר הרצל זה אנשים שמנצלים את אלו שחיים בגדה ואת אלו שחיים פה, והעובדים האלו הם לא מוחלשים, הם מדוכאים, והם לא חלשים, הם נלחמים, הם נלחמים בדרך שלהם. כשהביאו מכות לנהג מזרח ירושלמי, פה בירושלים, בחברת אגד תעבורה, לפני 7-8 חודשים בערך, בתוך 3 שעות הם השביתו את כל האוטובוסים באזור ירושלים, העובדים. וכשאני אומר העובדים, זה יהודים וערבים. וכשצריך לנהל מאבק על שכר ועל תנאי עבודה, שכר ותנאי עבודה זה לא מושגים חומרניים בלבד. זה לא דברים נחותים למאבק על ערכים מופשטים של חופש דיבור. זה המאבק על הזכות של בן אדם לא להיות עבד. אז אני אשמח להדליק פה משואה לכבודם של עשרות אלפי העובדים שמיוצגים ומאורגנים בכוח לעובדים, שנאבקים יום יום על הזכויות שלהם, שיש להם מנהיגים, אבל המנהיגים בעלי ברי תחלופה, המאבק לא והתנועה לא. תודה.